שלום, אני נחמה בלבן, מורה לספרות ולהבעה. הקורס לקריאה תלת-ממדית מיקד אותי בשני תחומים עיקריים, הן בספרות עיונית והן בספרות בדיונית, כגון רומנים, סיפורת, שירה. לגבי הספרות העיונית, הרגשתי שאחרי הקורס אני מסוגלת להבחין יותר מהם עיקרי הדברים. קריאתי הייתה רהוטה יותר וכמובן מהירה יותר. גם לגבי הספרות הבדיונית, הספרות היפה, הבחנתי שאחרי הקריאה, אחרי הקורס, קריאתי נעשית יותר מעודנת, יכולת ההבחנה שלי לגבי העיקר וטפל, יכולת ההבחנה שלי לגבי דקויות של כתיבה, הייתה יותר מעודנת. אין לי ספק שהקורס עשוי להועיל גם לאנשים שעוסקים בכתיבה יוצרת, משום שהוא מעמיד אותך על דקויות של כתיבה, על מיומנויות של הבחנה בין עיקר לטפל, על מיקוד בדברים חשובים, על שימת לב לשפה, לברירת המילים. זה בעיקר הדברים.